טוב, סעתא דשמיא, נאמר כמה פסוקים מהפרשה. קראנו בשבת, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום, ויצב אותם למור, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, אם לבן גרתי ויחרד עתה. יעקב אבינו שולח מלאכים שליחים לעשיו ומודיע לו, אם לבן גרתי. רשי מביא, מה זה אם לבן גרתי? הוא יודע שהוא גר אצל לבן. אלא רצה לרמוז ליעקב, אם לבן גרתי ותרייג מצוות שאמרתי. גרתי זה אותיות, תרייג, תפרש י' ג' 613 מצוות שאנחנו מסווים בתורה. אז כלומר רוצה יעקב אבינו להפחיד את עשיו, תיזהר לך. לא כדאי לך להתעסק איתי. אפילו שאני הייתי אצל לבן, שזה בית של אדם רשע, רמאי, נוכל, עובד עבודה זרה, אבל לא תחשב שאני למדתי ממנו מהמעשים שלו. עם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי, ולא למדתי ממעשיו הרעים. לא למדתי מהמעשים שלו. לא התקלקלתי ממנו. 20 שנה להיות בבית של אדם כזה, זה ממש לא פשוט. זה אדם רגיל היה יכול ודאי להתקלקל. אבל יעקב אבינו שמר על עצמו ולא התקלקל. שמר את עצמו, לא למדתי ממעשיו הרעים. לכן גם יעקב אומר למלאכים, כה תאמרו לעשיו, כה אמר אדוני עבדך יעקב, למה כה, מדגיש להם, כשהגידו בדיוק באותם מילים שהוא אמר, שלא ישנו, לא יתרגמו לו לשפה שלו, שום דבר, בדיוק מה שהוא אמר, באותה לשון ככה ידברו. למה? כדי שישמע, ותרג מצוות שמרתי, אם לבן גרתי, שיבין שהוא רומז ותרג מצוות. אם יגיד לו, אם לבן גרתי, איך אומרים במרוקאית, גרתי, שכונה דה, איזה? אז מה זה הדברים האלה? אז הוא לא עשה חשבון של תרג מצוות שאמרתי. אז לכן יעקב אבינו אמר קוטו מירון, בדיוק, תגידו בלשון הקודש, אם לבן גרתי ותרג מצוות שאמרתי, ולא למדתי ממעשיו הרעים. זה פשט הפסוק. אבל יש רבותינו מסברים בדרך רמז ככה. ישנם שני סוגי בני אדם שמחנכים את הילדים שלהם לתורה ויראת שמיים. יש אחד, למה הוא מחנך את הילדים שלו לתורה? לא שהוא כל כך כזה אוהב את התורה, אוהב את הקדוש ברוך הוא. הוא לא כזה. אלא מה? הוא רואה את הילדים שלומדים בתי ספר שאין להם תורה ואין להם יראת שמיים. לא מחנכים אותם לדרך התורה והמצוות. אז מה יוצא מהם? הוא רואה את הביגוד שלהם, איך הם לבושים, איך הם הולכים, איך הם מדברים, איך השערות שלהם, איך הם נראים, הלשון שלהם, השפה הזולה הזאת, איזה לצערנו הרב כל מיני דברים שומעים שיש בתקשורת. פה מצאו ילדים עם סכינים, ופה רצו בית ספר ככה לעשות, ופה הילדה רצתה לעשות ככה, וכל מיני דברים כאלה שלצערנו הרב, אתם יודעים יותר טוב ממני מה קורה בתי ספר האלו. אז לכן הוא אומר, מה, אני אתן שהילדים שלי יצאו ככה? אני רוצה שהבת שלי תלך כמו בן אדם, לא כמו איזה פרוצה. אז לכן הוא אומר, אז אין ברירה, מה נעשה? חנך אותם בתי ספר שאין בהם תורה ויראה שמיים, הם יהיו כמוהם. אז הוא לא רוצה ככה, אז לכן שם אותם בתלמודי תורה, מקומות של בית יעקב, מקומות של תורה, של תורניים, של יראת שמיים. אבל לא מחמת שהוא כל כך אוהב את התורה. ויש אדם שברוך השם מבין שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו ציווה אותנו ללכת בדרך השם, והוא אוהב את התורה, אוהב את המצוות, אז הוא הולך בדרך השם. זה שני סוגי בני אדם. כמו להבדיל, כיצא בזה גם כן. יש אחד, כשיש ישיבות, כשבאים להתקבל לישיבה, אז יש כאלה ששאלון ששואלים. יש ישיבות ששואלים את הבחור, שהוא צריך לחשוב שמה, למה אתה בא לישיבה? האם בגלל שאתה רוצה ללמוד תורה, או כדי לא ללכת לצבא? כי יש הורים, שאני מכיר הורים כאלו, למה הם שולחים את הבנים שלהם לישיבות? הוא פחד שלא ילך לצבא, אז מה, פחד אולי חס שלום יהיה משהו, או שולח אותו לישיבה. אז לא בחמת שהוא רוצה שבאמת הבן שלו יגדל לתורה, ויהיה תמיד חכם, ויהיה ירא שמיים, ויקיים מצוות והכל. אלא הוא פחד שהבן שלו ילך לצבא, לכן הוא שולח אותו לתלמוד תורה. זה אומר יעקב אבינו, האם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי, אבל לא תגיד שאני שמרתי תרייג מצוות כי פחדתי ללמוד מהמעשים של הרעים, ראיתי מה יוצא מאדם שאין בו תורה ואין בו יראת שמיים, איזה רמאי, איזה נוכל, איזה כזה האדם רע. זה כמו שקראנו פרשה שעברה, ותחלף את מזכורתי עשרת מונים. כמה לבן היה מהתל ביעקב אבינו, היה צוחק עליו וזה מזלזל בו, וכל מיני התנהגויות כאלו שאף אחד לא עליה לדעת. איך אדם מסוגל לעשות ככה, חם יעשה לחתן שלו בצורה כזאת כל כך זולה? ועוד מי זה החתן שלך? יעקב אבינו, בחיר שבעבוד, בחיר שבעבוד, עמוד התורה, עמוד העולם, זה יעקב אבינו.
וככה לזלזל בו ולבזות אותו ולהחליף את המזכורת, למה אתה למען עני שאתה מחפש עוד כמה כבשים ועיזים, לא, לא חסר לך שום דבר, אבל ככה טבע של אדם רע. אומר יעקב אבינו, אני לא למדתי מעשה מראים, לא בגלל שראיתי איך הוא מתנהג אז אני הלכתי בדרך השם, לא, אלא ידעתי כי זה הדרך האמיתית, כמו שאמר שלמה המלך, כתוב בפסוק, אור החיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. בדרך רמז מסבירים, יש אחד שהולך אור החיים, בדרך חיים למעלה, בדרך טובה, למה? למען סור משאול מטה, הוא לא רוצה ללכת בדרכים רעים, בדרכים לא טובים, להתקלקל, שהילדים שלו יצאו מקולקלים, אז לכן הוא מחלך את הילדים שלו לתורה. אבל הדרך הנכונה יותר, שאדם יודע איך לשלוט בעצמו, ולדעת שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, דרך התורה היא דרך האמיתית, והיא דרך האחת והיחידה, שככה אדם צריך להשתדל לחנך את בניו ובנותיו בדרך השם. מספרים, היה פעם הגאון רבי זלמן מילדי, זה ראש רבני חב"ד לפני 300 שנה, והוא היה לו בית מדרש גדול של בחורי ישיבות שלומדים שם, וגם ליד זה היה תלמוד תורה של ילדים קטנים שלומדים. ביום אחד הרב היה, הילדים בתלמוד תורה בהפסקה עשו להם איזה משחק, היה איזה עמוד אחד גבוה באמצע החצר של הבית ספר, אמרו מי שיעלה הכי גבוה יעלה הצליח לעלות למעלה בעמוד, אז הוא יזכה, הוא יעלה, עשו לו כפיים, הוא מנצח. טוב, כל הילדים התעצפו מול העמוד וכל אחד מנסה את כוחו לעלות, זה עולה מטר שתיים, יורד, זה שתיים עלה מנחם מנדל, זה היה נכד של רבי זלמן, אחר כך נהיה אדם גדול בתורה. אז מנחם מנדל הקטן הזה, הוא גם ניסה את כוחו, הוא עלה והצליח לעלות למעלה. כשהוא הגיע למעלה בראש העמוד, כולם עשו לו כפיים. מרוב הרעש של הכפיים, הסבא למעלה רבי זלמן, הסתכל מהחלון, מה זה הרעש הזה? הוא רואה את הנכד שלו, יושב שם למעלה בראש העמוד, וכולם עושים לו כפיים מסביב. אז קרא לו מהחלון, מנחם מנדל, בואי נה, מה אתה עושה שם? הגיע אצל סבא שלו, אמר לו, תגיד לי, מה אתה עומד שם בעמוד למעלה וכולם עשו לך כפיים, מה זה הדבר הזה? אמר לו, סבא, אנחנו עשינו משחק, שמי שיצליח לעלות למעלה, הוא מנצח, עשו לו כפיים, אז אני ניצחתי, אף אחד לא הצליח, רק אני. אמר לו, ולמה רק אתה ניצחת? למה אף אחד לא הצליח לעלות למעלה? אמר לו, סבא, אני ראיתי שכשהם עולים בעמוד, אז ילד אחד עולה, מטר שתיים מסתכל למטה, וואי, איזה גובה, אני מפחד, אז הוא יורד. ככה עשו כולם. אני אמרתי, אני לא אסתכל למטה. אני אסתכל רק למעלה, הסתכלתי למעלה למעלה עד שהגעתי, אכן ניצחתי. אמר לו בני, יפה מאוד עשית. עכשיו מכאן תלמד גם בענייני העולם, שאתה תמיד תסתכל בעניינים רוחניים, תמיד תסתכל למעלה, אלה שלמעלה ממך. דוגמה למשל, כל יהודי מצווה לקבוע עתים לתורה, אדם מצווה לקבוע ולמתם אותם את ביניכם, אדם מצווה ולמתם אותם ושמרתם לעשותם. יש יהודי שהוא חייב לקבוע עתים לתורה, גברים חייבים לקבוע עתים לתורה. וכמה הוא לומד תורה כל יום? נגיד שעתיים. יפה? נחמד? שעתיים ביום הוא לומד? יפה. אבל הוא מסתכל, על מי הוא מסתכל? תראה, האיש הזה, אפילו שעה לא לומד. אני שעתיים ביום, אני כבר מסודר. אני איזה 100%. לא תסתכל ככה. תסתכל אלה שלמעלה ממך. תראה, פלוני הזה בא מעבודה, בכל זאת מוצא לעצמו זמן 3 שעות, 4 שעות ביום ללמוד. למה אתה תלמד רק שעתיים? זה בדברים רוחניים, תסתכל תמיד למעלה. פלוני לומד 4 שעות, 5 שעות. אני גם משתדל, אני גם אוסיף עוד 30 דקות, אני אוסיף עוד 15 דקות. זה אדם תמיד צריך להסתכל בדברים רוחניים, לשאוף שאיפות כמה שיותר למעלה. אבל בדברים גשמיים, להפך. יש אחד, נגיד, יש לו רכב. אז מה הוא עושה? מסתכל, מה, אני יש לי איזה רכב, מה זה רכב פשוט? שם של רכב פשוט. סובארו. עכשיו הוא אומר, מה? אני יש לי סובארו, תראה את זה, יש לו מרצדס, יש לו וולבו, יש לו אני יודע מה, BMW, מה אני ככה פשוט כזה? לא, אל תסתכל ככה, תסתכל אלה שלמטה ממך, תראה את זה, אפילו רכב אין לו, תראה ירון, איזה רכב שלו, איזה סוסיתה אחת, קושי עובד ככה, נוסע, הולך אחורה, קדימה, ברוך השם, אני יש לי רכב יותר טוב ממנו, זה תסתכל. זה שאומר, בפסוק כתוב, אשר בשמיים ממעל, ואשר בארץ מתחת. בדברים שמיימיים, דברים מוכנים, תסתכל למעלה ממך. זה פלוני לומד 3-4 שעות ביום. למה אני אלמד רק שעתיים? זה בשמיים, דברים רוחניים, תסתכל למעלה. אבל באשר בארץ, דברים גשמיים של העולם הזה, איזה דירה יש לו, איזה רכב יש לו, כל מיני ספה יש לו, כל מיני דברים גשמיים, מתחת, תסתכל לשלמטה ממך, ותשמח ברוך השם במה שיש לך. איזו עשיר,
שמח בחלקו. מעט סופרים. אבל ויפוחן, ויפוחן בגולם. אלה שלהפך הופכים. בדברים שמיימיים, דברים רוחניים, איפה הם מסתכלים? אלה שמה הם מסתכלים? על אלה שלמטה ממנו. פלוני הזה חצי שעה בקושי לומד. אני ברוך השם שעתיים ביום לומד. אשר בארץ, מתחת, לא יעשה ככה. ורומזים רבותינו. יעקב אבינו למד, אבל לא למד ממעשיו הרעים. זה שאומר הפסוק, אור החיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. כלומר, דרך החיים הטובה של האדם, תמיד שיסתכל למעלה, אור החיים למעלה למשכיל. תמיד תסתכל לשלמעלה ממך. למען סור משאול מטה, למה? אם אדם יגיד, אני מסתפק מה שיש לי. אני ברוך השם מסודר, מה שיש לי זה טוב. תדע לך, העמידה היא תחילת נסיגה. אם תגיד איפה שאני, המצב שאני נמצא רוחני הוא טוב ומצוין, אתה תרד ישר למטה. אז לכן תמיד אדם צריך להיות בשאיפות למעלה. לא יסתפק, אני ברוך השם, העיקר, התחזקתי, אני שומר שבת, זהו מספיק. יש אדם מתחזק, מה מתחזק? כבר 30 שנה הוא רק שומר שבת. אבל יש עוד הרבה הלכות בתורה, יש עוד הרבה עניינים שאדם צריך לעשות. הוא עומד, העמידה היא תחילת נסיגה. לכן מזהיר אותנו שלמה המלך, אור החיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. כי אם אתה לא תלך למעלה, אתה תרד למטה. אין באמצע. זה כל יהודי צריך לדעת. לכן, פרט עכשיו בימים האלה, כמו שאנחנו כבר שבוע שעבר, בניסים הגדולים שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו עשה לעם ישראל. כל אחד כבר קיבל חוברת, בטח כבר הספיק לראות את כל שער האגדה, כמה ניסים ונפלאות הקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל. אם זה המעשה עם יהודית, שכתוב במדרש, מה שהכילה את האויב וליפורני, הכילה אותו גבינה, כל המעשה שם, כדאי שחשוב מאוד שאדם יראה את זה בשער האגדה, איזה ניסים ונפלאות של הקדוש ברוך הוא. הרשע הזה ליפורני, הנס שהיה אצלו, זה לא היה בזמן החנוכה, אבל כיוון, זה היה קצת כמה שנים לפני כן. אבל סוף סוף, כיוון שזה היה בזמן הוא היה מלך ומלכי יוון, אז הסמיכו את זה גם כן על הניצחון שניצחו את היוונים. הקדוש ברוך הוא עשה להם נס גדול שם. מה היה שם? ליפורני הרשע הזה, הוא היה מלך עריץ גדול, כבש הרבה ממלכות, כבש הרבה מלכים, שרף את הארמונות שלהם, שעבד את כולם אליו. והוא התחשק לו יום אחד גם לעלות לירושלים, לכבוש את ירושלים. אחד המלכים שהוא היה תחתיו, אמר לו, תשמע, אני מציע לך, אדוני המלך, לא כדאי לך להתחיל עם ירושלים. ירושלים שם יש יהודים, הקדוש ברוך הוא שומר עליהם, בשביל מה לך להתחיל איתם? עזוב, יש לך מספיק ממלכות, מה אתה צריך גם את ירושלים הקטנה הזאת? אמר לו, אתה לא מתבייש לדבר אליי ככה? אני שכבשתי הרבה מדינות, אני צריך עכשיו לחוש מירושלים, הקדוש ברוך הוא יעזור להם, מה זה הדברים האלה? אתה לא מאמין בכוח שלי? חייך שאתה תהיה גורלך כמוהם. לקח אותו, קשר אותו באזיקים, וזרק אותו בתוך החומה של ירושלים, בפנים. אתה תישאר פה, אם הם מנצחו, השם הקדוש ברוך הוא ישמור עליהם, ישמור עליך. אם אני מנצח, אוי ואבוי לך. טוב, אז כן, המלך הזה נכנס לאנשי הצבא של ירושלים. קראו להם ראשי הצבא, עוזיהו וכרמי. הם היו ראשי הצבא. הלך, אמר להם, תדעו לכם, המלך הזה הליפורני, הוא רוצה להילחם בכם. תיזהרו. טוב. הגיע הליפורני להילחם בירושלים, איזה כמה, איזה מרחק, של כמה קילומטר לפני ירושלים. אמרו לו, החיילים שלו, אדוני לו המלך, למה לנו עכשיו להילחם בירושלים? איך תדע, אנחנו מנצחים, בסדר. אבל כזו וכזה תאכל החרב. ימותו חיילים, משמע לך את כל זה. לך תסגור את המעיינות של ירושלים, שמהם מגיע להם מים, ואז ככה לא יהיה להם מים, כמה הם יכולו להחזיק לי מים? שבוע, שבועיים, שלוש, חודש, יקנעו, וזהו, ונכבוש אותם ככה. המלך אמר להם, צודקים, נכון, למה לטרוח במלחמה? ישבו כמה קילומטרים רחוק ירושלים, סתמו את כל המעיינות של ירושלים, וככה לאט לאט אין מים. אחרי כמה ימים, אותו תוצמה התחילו. אין מים, לא מגיע מים. ואז הבינו שזה הרשע הזה ליפורני, מה עשה להם? כל העם, כבר אין מים, בקושי מתחילים לצמצם במים. באו לעוזיהו, שר הצבא, נו מה עושים? ללחם בהם, לא ללחם בהם. הוא מסכן גם כן, לא יודע מה לעשות. והתחיל, הלך לבית המקדש, התפעל לקדוש ברוך הוא, בכה, מתחנן. כשיצא מבית המקדש, אמר להם, תראו, אנחנו נחכה חמישה ימים, נמתין. אם יהיה איזה עוד, איזה נס, משהו, אז טוב, אם לא, מה נעשה? נקנע, מה נמות בצמא? יותר טוב ככה. טוב. והנה, יצא כרוז שמחכים עוד חמישה ימים, והשם יעזור. הייתה אישה אחת יהודיה כשרה, אלמנה, קראו לה יהודית בת בארי. והיא היהודית הזאת, הייתה אישה צדקת. הייתה חכמה, נבונה, משכילה מאוד. והיא שמעה שככה שר הצבא אמר שמחכים עוד חמישה ימים,
היא אמרה לו, מה זה לחכות 5 ימים? אתה עושה תנאים עם הקדוש ברוך הוא, נותן לו אולטימטום, מה זה הדבר הזה? אנחנו נתפעל לקדוש ברוך הוא, והשם יעזור. אז אמרה להם, תעשו תפילות כמה שיותר, ואני חשבתי איזה רעיון לעשות, תתפעלו עליי שאני אצליח. מה היא עשתה? הלכה קודם כל להתפעל לקדוש ברוך הוא. היה לה עליית גג בבית, שזה המקום שמתפעלת בו 3 תפילות כל יום. והתפעלה שם עם סק ואפר ומחתה לקדוש ברוך הוא שיצליח אותה במזימה שהיא רוצה לעשות. אחרי שקמה מהתפילה שלה, הלכה והתקשתה יפה מאוד, ולקחה את המשרדת שלה, ביחד הלכו, שמה לה בתיק שלה, שמה יין משובח, שמה חלב, שמה כל מיני קמח, לחם, כל מיני דברים ככה, שמה לה את זה והלכה. הלכה עם הנערה שלה. והנה, יצאה בישון לילה באפלה, לקראת בוקר הגיעה לכיוון המחנה של אליפורני. ראו אותה החיילים, מה את עושה פה? אמרה להם, אני יהודיה, ואני עזבתי את העם שלי, אני כבר לא רוצה להישאר איתם, ואני רוצה לגלות למלך כל מיני סודות של המלחמה, כי אותות הצמה כבר רואים אותם בירושלים, וזה לא יאריך הרבה זמן, אני רוצה לתת למלך כל מיני עצות טובות. טוב, ראו ככה, נדברת לעניין, הכניסו אותה. הגיע אצל אליפורני, אמרה לו, אדוני המלך, תדע לך, אני יהודיה כשרה, לא עזבתי את הקדוש ברוך הוא, אני שומעת בכל הקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא אומר, אבל אני התגלה לי, רוח הקודש בנבואה התגלה לי, שהקדוש ברוך הוא מאס בעם שלו, ורוצה לתת אותם בידך, ולכן אתה תצליח במלחמה, תדע לך, אתה עוד כמה זמן, תעשה מלחמה ואתה תצליח, ותהרוג בהם הרבה, ככה הקדוש ברוך הוא גילה לי, רק תמתין מעט, ואני אגלה לך בדיוק מתי הזמן המתאים ביותר, שעת רצון כאילו, במרכאות, שעת חרון אף של הקדוש ברוך הוא, שאז תלך תלחם ותנצח. טוב, שמע דבר כזה, שמח שמחה גדולה, מאמין לה. והיא אמרה לו, אבל אני רוצה ממך רשות, תיתן לחיילים שלך אישור, שכל יום אני יוצאת חוץ למחנה להתפלל, כי אני יהודיה, אני לא אוכלת מהמאכלים שלכם ולא כלום, וככה. טוב, נתן המלך הוראה לחיילים, תתנו לה מתי שהיא רוצה להיכנס ולצאת, מה שהיא רוצה תעשה. ככה שהתה שם איזה שבוע, והנה המלך רואה אותה אישה כזאת, אמר, כדי להתחתן איתה, יהודיה בגדה בעם שלה, כדי להתחתן איתה. קרא לאחד השומר הפילגשים שלו, אמר, תדבר איתה, תגיד לה, אולי היא רוצה להתחתן איתי. האיש הזה הלך ודיבר איתה, את רוצה אולי להתחתן עם אדוני המלך? אמרה, בוודאי, זה זכותי לי. לזה, לרגע הזה חיכיתי שהמלך יציע לי. כשהעביר את זה לאליפורני, זה שמח שמחה גדולה. אמר לה, היום בערב נעשה חתונה. טוב, בערב הביאו את כל השרים המקורבים, ישבו ביחד, והיא בסעודה, הוא אוכל את המאכלים שלו וזה, תוך כדי הוציאה את המאכלים שלה, את היין שהביאה איתה, ואת החלב, לא חלב של תנובה, של 90% מים, אלא חלב אמיתי, כולו מלא שומן, ככה מרדים כמו שצריך, שקטה אותו הרבה יין והרבה חלב, והכינה לו לביבות מהקמח ושהיא הביאה, כדי שיוכל מהמאכלים שלה, והוא רוצה גם לשמח אותה, שהנה הוא אוכל משלה, ושתה אכל הרבה הרבה, עד שסוף המסיבה, כל החיילים, כל השרים יצאו משם, השאירו אותם לבד. ומריבוי היין והחלב ששקטה אותו, אמר לה, אני אנוח כמה דקות, והנה, היא כשראתה שהוא נרדם ככה עמוק עמוק ממצאנו, פעל הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, תעשה חזקני נא בעת הזאת שאני עכשיו הולכת לעשות נקמה ברשע הזה. לקחה את החרב שלו שהיה מונח מעל המיטה שלו, והיא נתנה לו 2 מכות בצוואר שלו, וחתכה לו את הראש, הרגה אותו. ואחר כך חתכה את כל הגוף שלו, חתיכות חתיכות. סתם מזה איברים איברים חתכה אותו, ולקחה את הראש שלו, שמה את זה בתוך הסל שלה, וככה, עכשיו זה באמצע הלילה. שהם יודעים שהיא מתי שיש לה רשות, מתי שהיא רוצה להיכנס ולצאת מהמחנה של המלך, היא יכולה. אף אחד לא חושד בה שום דבר. לקחה את הראש של אליפורני בתוך הסל שלה, והיא והנערה שלה יוצאים חוץ למחנה, כאילו הולכים להתפלל. יצאה, עד שהגיעה לקראת בוקר לירושלים. ואז קרה בקול גדול שיש ישועה גדולה והצלחה, הקדוש ברוך הוא הושיע אותנו, כל שרי הצבא כולם באו לראות מה קרה, הוציאה את הראש של אליפורני, והראתה להם, הנה זה האויב שלנו, תראו מה זה. ואז אמרה לעוזיהו, שר הצבא, אמרה לו, לך עכשיו זה הזמן, לכו תצאו, אל תלחמו בהם, רק תעשו רעש, תעשו רעש של מלחמה, כדי ש... וככה תצליחו. ולקחו את הראש של אליפורני, תלו אותו על החומה של ירושלים, קודם כל שאלה הימנים האלה יראו, שהמלך שלהם תלוי. ואז ככה,
החיילים של עם ישראל יצאו מירושלים והתחילו לעשות רעש, רעש, רק רעש. כששמעו היוונים האלה שיש רעש, אז כשהוא הבינו שהגיעה את מלחמה, עכשיו צריכים את המלך שיורה להם מה לעשות. הלכו לעשות, והמלך ישן אבל, הלכו לעשות רעש במחנה, באוהל של המלך, עושים רעש, טופים, דופקים, חזק. אין קול ואין עונה, המלך לא עונה. אז מפחדים להיכנס. שלחו יצא לצבא שלהם, הגוי הזה, היווני, לך אתה תיכנס בעדינות אצל המלך לאוהל שלו, והוא התחיל לעשות כפיים, חזק, להעיר את המלך, אבל הוא רואה שאין ברירה, המלך לא קם, ואלה היהודים כבר מתקרבים אליהם. בלית ברירה פתח את האוהל של המלך, והוא חשכו עיניו, רואה המלך אין לו ראש, כל גופו חתוך איברים איברים, והתחיל לצעוק ואמר להם, יהודיה אחת הייתה פה, והביסה את כל העניין. ואז ככה באו כל היהודים, נלחמו בהם, וברוך השם ניצחו. אז זה הטעם שגם כן נוהגים לאכול מאכלי חלב בחנוכה, חוץ ממה שנוהגים לאכול סופגניות ולביבות. למה? כי זה נעשה בשמן, והנס של חנוכה היה בשמן. אז כשמצאו פח אחד של שמן טהור, אז לכן אוכלים מאכלים של שמן. מי שלא אוהב סופגניה, שלא אוכל סופגניה. רוצה לאכול, יאכל צ'יפסים, יאכל לדע משהו אחר, יקר משהו בשמן. גם זה לא חובה לאכול, זה מנהג שנהגו ישראל לאכול, לא רוצה לאכול, אל תאכל. שבת עם התורה, יותר מצווה מאכיל אותה. אבל זה נהגו, זה טוב, שכל ליל חנוכה, שומע ירון? כל ליל חנוכה, אחרי שאתה מדליק את החנוכיה שלך בחוץ ככה יפה, שים לביבות, הכי לפני כן אבל, לביבות לכל הילדים, לחלק להם, אחרי כל ערב, זה חשוב מאוד, לשבת עם האבא והאמא והילדים כולם, עם הנרות חנוכה, ולספר את הנסים. חלבי גם צורך. מי חלבי? זה לאשכנז. גם חלבים, למה? הנה, מאכלי חלב. תכין להם, אתה יודע לאיזה להכין, לא? או הרבנית שלך, מה היא מכינה? בלינצ'סים, דברים. בלינצ'סים, כן, לא. רק שמענו בינתיים, בסדר. אתה שומע ירון. אז תכין דברים כאלה חלביים, איזה פעם, ובחנוכה, זה הזמן. כל מיני מאכלי חלב, אני יודע מה, דברים, עוגות גבינה, לא רק בשבוע צריך לאכול מאכלי חלב. גם זה, אבל צריך להבין למה אוכלים מאכלי חלב. יש אנשים כבר כשהיינו ילדים גרים בירושלים, כבר היו מוכרים בחנויות, מאחרי סוכות כבר מוכרים, בשוק מחנויות, מוכרים לביבות, סופגניות. אבל זה מה העניין? צריך לדעת למה אוכלים את הסופגניות האלו. כל הניסים הנפלאות, זה המצווה בחנוכה לשון חינוך. חינוך לחנך את הילדים, כל אחד לחנך את בניו ובנותיו, להבין את הדברים האלה, את הניסים הנפלאות של הקדוש ברוך. עכשיו נעבור לכמה הלכות בענייני החנוכה. מצוות נר חנוכה, כמו שהזכרנו כבר, עיקר המצווה זה לפרסם את הנס כמה שיותר לכבוד הקדוש ברוך הוא. זה המצווה לפרסם את הנס כמה שיותר. לכן רבותינו ציוו להדליק את נרות החנוכה בחוץ. בחוץ בזמנם היו בתים ממש שהדלת של הבית פותחים מיד כבר מגיע למדרכה רחוב. מי שיש בתים כאלה היום כמעט לא מצוי. יש עדיין בירושלים מקומות מסוימים כמו בשכונת הבוחרים ומאה שערים, מקומות כאלה הם מצוי, שאדם פותח את הדלת של הבית שלו, מיד זה יש רחוב שעוברים משמים. אז מי שיש לו בית כזה, אז ודאי שידליק, כמו שכתוב בגמרא, ידליק בפתח הבית מבחוץ, בצד שמאל. צד ימין זה המזוזה נמצאת, בצד שמאל ידליק את החנוכיה. זה החוט המשולש, לא ממהרה ינתק. מה זה החוט המשולש? אדם מוקף בשלוש מצוות. צד ימין מזוזה, צד שמאל חנוכיה, ועליו הוא לבוש בציצית. זה ראשי תיבות צמח, המשיח נקרא שמו צמח. הנני מביא לכם את עבדי צמח, כמו שכתוב בנביא ישעיה. גם משיח ראשי תיבות מדליקים שמונת ימי חנוכה. זכות נרות חנוכה זה במשיח. אז לכן צמח זה ציצית מזוזה חנוכיה, זה חשוב. גם הגם שנכון שמצוות ציצית, שהגברים לובשים ציצית, אז צריך לדעת, כאילו מהדין, יבוא אחד יגיד לך, אני לא לובש ציצית, לא כתוב בתורה שחובה לובש ציצית, נכון, הוא צודק, לא כתוב בתורה שחובה לובש ציצית, בתורה כתוב שאם אדם לובש בגד של ארבע כנפות, כלומר בגד שיש לו ארבע פינות, אז חז חייב לשים בו ציצית, בגד של צמר, שלובש בו ארבע צדדים צריך לשים בו ציצית, אבל אם לא, או אם זה לא בגד של צמר, בגד סתם בד, אז זה חובה, אבל לא מהתורה מדרבנן, לשים בו ציציות בארבע צדדים. אבל בכל זאת, כתוב בגמרא מסכת מנחות, שבשעת רתחה, כלומר שיש חס ושלום, על שונאי ישראל יש כעס בעולם, ממי מידת הדין מתחילה? את מי תופסים? את מי שאין לו ציצית. כי הציצית היא מגינה מאוד מאוד על האדם, שומרת עליו במקום למגעים. חוץ מעצם המעלה של מצוות ציצית, שכתוב שזה כל מי שלובש ציצית, שכולה מצוות ציצית כנגד תרי"ג מצוות, הגמרא אומרת, שבזה הרבה מעלות במצוות ציצית. חוץ מכל זה,
חוץ מדבר הראשון, שזה עצם הציווי שאדם מקיים מצווה של הקדוש ברוך הוא, יש גם שמירה, שאדם נשמר בזה שהוא לובש ציצית. לכן חבל מאוד שאדם יפספס מצוות ציצית. כל אחד צריך לשים לב לזה. כל אישה תאמר לבעלה, תחנך את הילדים שלה, שילבשו מצוות ציצית, שקיימו את המצוות ציצית. כי חס ושלום בזמן כעס בעולם, במי מתחילים לפרוע, ויפרע חס ושלום במי שאין לו ציצית. לכן זה חשוב מאוד שילבשו ציצית. חוץ מהמצווה הגדולה, כל רגע שאיש לובש ציצית, הוא מקיים חמש מצוות מהתורה. ככה רבותינו אמרו, כל רגע, כמו שכתוב חמש פעמים בתורה על מצוות ציצית, כל רגע שיהודי לובש ציצית, הוא מקיים חמש מצוות עשה מהתורה. ואדם יכפיל בשעה, כמה שניות יש בשעה? דקה יש 60 שניות. ב-60 דקות, 60 כפול 60, כמה זה? 3,600. 3,600 שניות יש בשעה. ו-3,600 תכפיל בחמש מצוות, כי כל שנייה שאדם לובש ציצית, הוא מקיים חמש מצוות עשה מהתורה. כל רגע שציצית עליו, מקיים חמש מצוות עשה. אז כמה זה ירון? 3,600 כפול 5, כמה? 18,000. 18,000 מצוות עשה מהתורה, אדם זוכה בשעה אחת שציצית עליו. תראו איזה מצווה גדולה הזאת. אדם הולך בערב פסח, וקונה מצות, ושיהיה מצה שמורה, ויש הרבה מהדרים, שרים ישראל, לאפות מצה דווקא אחרי חצות היום, בערב פסח, עם כל התרדות והזמן הלחוץ, אופים מצות ועושים מאמצים, וקונים את זה יקר מאוד, זה ממש עבודה קשה, ומתאמצים בכל זה. כמה האדם זוכה במצה בליל פסח? כמה מצוות הוא מקיים? רק מצווה אחת. כזית אחד שאדם אוכל מצה, מקיים מצווה מהתורה. אנחנו, מה שאנחנו אוכלים, 3-4 כזיתות, זה מדרבנן, זה לא מהתורה. כזית מצה אחת שאדם אוכל, מקיים מצוות עשה מהתורה, ואדם מוכן לשלם על זה, תבין את הכלין. כל השנה מחכה, בליל הסדר, מצה. אדם הולך, קונה 4 תמינים, קונה לולה ותרוג, 300-400 שקל משלם. כל זה מצוות עשה אחת מהתורה. ואילו ציצית, זה לא פעם בשנה, כל רגע ורגע, כל רגע ורגע יהודי, אפילו שהוא ישן, הוא הולך לנוח קצת בצהריים, הוא ישן איזה חצי שעה, שעה, בשעה שהוא ישן, בשמיים רושמים לו, 18,000 מצוות עשה מהתורה. תראו מה זה המעלה הגדולה של ציצית. לכן זה חשוב, כמה זה מעלה גדולה, כמה שומר על האדם, כשאדם לובש ציצית, אם אדם רוצה לפתות את חברו או מישהו שילבש ציצית, אז זה הזמן עכשיו. יגיד לו, תראה, למדנו בשיעור, שצמח שתבוא ציצית מזוזה חנוכיה, תגיד לו שיש מעלה גדולה. הרי כל יהודי כמעט היום הוא בא מדליקים נרות חנוכה ברוך השם, וכל יהודי יש לו מזוזה. אז תגיד לו, תשמע, אתה מזוזה יש לך, חנוכיה אתה מדליק, חבל שתפסיד למצווה השלישית של ציצית. וזה החוט המשולש, לא במראה ינתק, זה זכות גדולה לאדם, שמירה גדולה עליו. לכן נפתה אותו, נגיד לו בדברים כאלה, תלבש ציצית לפחות בחנוכה, לפחות בחנוכה, ולאט לאט אדם מצווה גוררת מצווה. אדם לובש בחנוכה, מחר בחרתיים גם ילבש כל שבת, או כל יום, לאט לאט, ברוך השם. יש הרבה אנשים שאפילו לא כל כך, אפילו לא הולכים עם כיפה, אבל ציצית לובשים, שרים ישראל. למה? יודעים, הציצית היא שומרת על האדם. היה יהודי אחד לפני בערך, 12 שנה בערך, זוכר את השם שלו, כמדומני קראו לו גרשון, כמדומני. היה עם סיפור גדול איתו, זו תאונה קשה הייתה לו, וממש נפגע קשה, והיה לו מוות קליני. סיפור מפורסם שהיה בארץ, והיה לו מוות קליני, ואחרי איזה תקופה ארוכה, איזה שנה או יותר, ברוך השם עבר את הכל בשלום, מתרפא, הוא בא לישיבת אור החיים בירושלים של הרב אלבז, והוא בא לשם על השבת, ובסעודה שלישית, הוא היה אמור לבוא לספר את הסיפור שלו שהיה. ואני בדיוק חמי גר ליד זה, הלכתי, אמרו לי, תבוא, כדאי לך, סעודה שלישית, תבוא פה, יש סיפור מעניין. אז הלכתי לשם לשמוע את הסיפור שלו. הוא סיפר את כל המהלך שהיה וכו' וכו'. והוא סיפר שהוא ראה, כי הוא נפגע הרבה קשות בגוף שלו, אבל הוא אומר, כל אזור הבטן שהיה, הוא לא ידעתי, הוא לא שמר שבת, כלום. אבל הוא אומר ששבועיים לפני כן הוא קיבל על עצמו ללבוש ציצית, תלית קטן, תחת הבגדים. בלי כיפה, בלי כלום, שמת תלית תחת הבגדים, שבועיים לפני כן הוא קיבל על עצמו. הוא אומר, כל האזור שהיה ציצית, האזור הזה לא נפגע בכלל. הוא סיפר שם הרבה סיפורים מה הוא ראה למעלה ומה אמרו לו. בקיצור, הוא אמר שמה שהוא ניצל וחזר לחיים זה בזכות הקבלה שהוא קיבל על עצמו ללבוש ציצית. תראו מה זה רבותיי, מצווה קלה, ציצית זה לא מצווה קשה. הגאון מווילנה לפני שנפטר הוא בכה הרבה. אז אמרו לו, רבנו, למה אתה בוכה? אתה כל החיים שלך למדת תורה, לא הנחת רגע אחד,
עשית הכל, חיברת הספרים, מה, למה אתה בוכה? אתה ודאי מגן עדן מוכן לך. אמר להם, לא על זה אני בוכה. הוא בוכה על זה שפה בעולם הזה, בכמה שקלים אדם קיים מצוות עשה של התורה, בכמה שקלים אדם קונה ציצית, מקיים מצוות של הקדוש ברוך הוא. ואילו בעולם הבא, כל, ייתן כל כסף וזהב שבעולם, לא יעזור שום דבר. יבקש מהקדוש ברוך הוא, עוד רגע אחד ציצית, משהו בעולם הבא, תן לי לקיים עוד מצווה. במתים חופשי. כיוון שאדם מת, נעשה חופשי מן המצוות. יבוא היום מרן, הרב עובדיה, יגיד רבונו של עולם, תן לי עוד איזה כמה רגעים פה בעולם הזה, אני אניח תפילין, אני אכתוב איזה תשובה בהלכה, אכתוב עוד איזה סעיף אחד וחזון עובדיה. אי אפשר, אין דבר כזה, נגמר. מה שאדם עשה פה בעולם הזה, נגמר, זהו. זה אומר הגאון מווילנה. לכן בכה, איך הוא הולך להפסיד עולם כזה יקר, שבעולם הזה כל רגע ורגע אדם יכול לזכות בלי סוף. אנחנו הזכרנו שבוע שעבר את המשנה, יפה שעה אחת של קור התוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. הנאה רגע אחת בעולם הבא, שווה את כל חיי העולם הזה, של כל של חיים של נסיכים, של מלאכים, של הכל, של כל השלווה וכל הנאות של העולם, תיקח את כל זה, לא יהיו שווים לרגע אחד בעולם הבא. אבל המשנה ממשיכה ואומרת עוד, ויפה שעה אחת של תורה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. אתם מבינים מה זה? יפה שעה אחת של תורה ומצוות ומעשים טובים בעולם הזה, שעה אחת שאדם עוסק פה בתורה ומצוות, שווים יותר מכל התענוגות של העולם הבא. למה? כי כל מה שאדם רוצה לזכות בעולם הבא, זה תלוי פה, רק פה. רק פה אדם יכול לזכות. עדכן עצמך בפרוסדור, כדי שתיכנס לטרקלין. אדם רוצה להיכנס לטרקלין, לסלון. אדוני, לפני שיחסים לסלון, תקן את עצמך. שיסקר עצמך איך אתה נראה, אחר כך תיכנס לטרקלין של המלך. זה משל, העולם הזה דומה לפרוסדור. העולם הבא דומה לטרקלין, לארמון של המלך. מי שרוצה להיכנס לארמון של המלך, שיתייחסו אליו יפה, ויתנו לו מקום טוב, לשבת קרוב למלך, ולהיות בעניינים, הוא צריך להכין את עצמו לפני כן. זה שאמרו חזל, מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. מי זה ערב שבת? זה העולם הזה. מי שטורח פה בעולם הזה, עוד מצווה, עוד זכר, עוד חוטף משהו, משהו קטן. יש בספר מנוחה וקדושה של הגאון רבי ישראל איסר, תלמידו של רבי חיים מוולוז'ין. היה לפני בערך 200 שנה. רבי חיים מוולוז'ין היה תלמידו של הגאון מווילנה. הוא היה תלמיד של רבי חיים מוולוז'ין. והוא כותב בספר שלו, שאם אדם היה יודע כמה זה, אפילו מילה אחת, הוא אומר מילה אחת של תורה, כמה שכר יהיה לו בעולם הבא, הוא לא מפספס את הזמן שלו ככה בשעפה. אפילו אדם גמר איזה משהו, עשה דוגמה, איש היה בערבית. אתה הולך בערבית עכשיו לבית. בדרך לבית יש שתי דקות, שלוש, כל אחד לפי המרחק שלו. אתה יודע, אתה רק ברגע, בדקות האלה, תגיד איזה משנה אחת. תגיד אפילו מילה אחת של תורה. כמה שכר הוא אומר בעולם הבא. אם אדם אומר, דקה אחת. מה יש בדקה? מה כבר אני ארוויח מדקה אחת? לא. הוא אומר, אפילו מילה אחת. תגיד, שיר למעלות, עשה עיניי להרים, מעין לבועז. מי לא יודע עשה עיניי בעל פה? כל יהודי כמעט יודע עשה עיניי בעל פה. תגיד את זה, פסוק אחד. אתה לא יודע, תגיד מילה, בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ. תגיד, תחזור על זה 200 פעם. מה יש? אתם יודעים איזה זכות זאת שאדם זוכה? כך אדם צריך להסתכל, רבותיי. כמה יש לנו אפשרות בעולם הזה לנצל כל פסיק וכל רגע. זה אשרי אדם שזוכה לדברים האלה. אנחנו הזכרנו באלול בזמנו, וכדאי לחזור על זה, לחזק מה שאמרו פה מקודם. אנחנו הזכרנו באלול, בסליחות אומרים, רחמנה זכוון חפש לן. מה זה חפש לן? מה צריך לחפש? האדם עשה מצוות, תורה, מעשים טובים, שומר מצוות, מלך ברכת המזון, עושה מה שצריך, חזק וברוך, הקדוש ברוך הוא נותן לו שכר. למה צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שיחפש לנו את הזכויות? מה צריך לחפש אותם? מה שעשה, עשה. אלא הכוונה היא מהרב, יש זכויות שאדם עשה, הוא לא יודע שהוא עשה אותם בכלל. כמו דבר כזה למשל, שבא אדם לוקח חברות עכשיו של חנוכה, נותן לאנשים, או חברות להיות עת, או לא משנה מה, הוא מלמד אחרים. הוא לא יכול לדעת מה יצא מזה. אותו בן אדם, תלמיד ששמע את ההלכות האלה, או את החיזוקים האלה, את המעשה של יהודי, את חנה ושבעת בניה, זז אצלו משהו. זה לא רק שהוא שמע עכשיו שעה של לימוד תורה, שזה דבר גדול בפני עצמו. לא רק זה. לא רק השכר הזה. זה ההשלכות שיצאו מזה. אותו ילד ראה מצחן בעיניו, הוא אומר, אני אקח גם אני אסתכל. הוא למד, מתוך זה הוא התחזק בהלכות של חנוכה, מתוך זה הוא התחזק באמונה בקדוש ברוך הוא. הוא קרא את שער האגדה, איזה יופי, איזה ניסים. עד היום אני חשבתי, מה זה מכבים, כוח, לא כוח. אבל הוא רואה, לא נכון, זה שקר כל השטויות האלה. אנחנו אומרים בתפילה, מסרת גיבורים ביד חלשים.
ורבים ביד מעטים, ורשעים ביד צדיקים. כתוב בתפורש בתפילה, רבותינו תקנו, שהמכבים היו לא כאלה חזקים, עשת הגיבורים ביד חלשים, זה, ורבים ביד מעטים, איך מעטים וחלשים מנצחים? רק מבינה הקדוש ברוך הוא שתבח שמו, רק שאתה תשמע של בורא עולם, אז אנחנו קבעו חכמים להודות, להלל את הקדוש ברוך הוא, לא להלל את הכוח של מכבים מכבים, מכבי ראשי תיבות, מי כמוך בעלים השם, למה קוראו לעצמם מכבים? יהודה המכבי היה בנו של מתיציה כהן גדול, הוא המציא את השם הזה, מכבי, למה? מי כמוך בעלים השם, הוא צעק מי להשם אליי, שיבואו לעזור לו במלחמה נגד היוונים האלה, אז הקדוש ברוך הוא ראה את המאמצים שלהם, את התשוקה שלהם באמת, את הכאב שלהם על היוונים מה שעשו לעם ישראל, שזה נתן להם לנצח, אבל זה הכל ניסה ונפלאותיו של הבורא יתברך, זה לא איזה כוח טבעי ככה שהם ניצחו, זה צריך להחדיר. עכשיו בא האיש הבחור הזה, קורא את זה, מתחזק בזה, לא רק הוא מתחזק, הוא הולך ומספר לאבא שלו, מספר לאמא שלו, מתחזק, אולי בזכות זה הבחור הזה עכשיו יכנס בו איזה יורה תשובה, תגיד, מה אני עושה במקום כזה? אמונה שלנו, מה אני עושה במקום כזה? איפה שבת? איפה קשבות? איפה מצוות כיבוד המים? איפה כל זה? בזכות זה הוא מתחזק, הוא מחזק את החברים שלו, בזכות זה הוא הלך ללמוד בישיבה, בזכות זה הוא נהיה תמיד חכם, בזכות זה הוא נהיה איזה, לא יודע מה. מי זוכה לכל הזכויות האלה? אותם אנשים שהביאו לו את החוברת בהתחלה, אותם מורים שלימדו אותו את ההלכות האלה, זה זכוון חפש לנו. אדם לא יכול לדעת רבותיי, הוא עושה פה נראה לו משהו קטן, מה אני עושה סך הכל? לוקח 5 חברות נהיותת, מחלק לכמה מורים, שזה כבר מגיע לי שכר כזה גדול, אני עושיתי מהכיס שלי 25 שקל, לא, זה לא 25 שקל, זה הזכויות שאין סוף, שאותה אישה קרה בזה והתחזקה בזכות זה בצניעות, התחזקה בשמירת שבת, התחזקה באמונה בקדוש ברוך הוא, כל מיני שאלות ששואלים בתקשורת, נגד התורה, נגד השם ונגד משיחו. זה צערנו הרב, זה שאדם שומע את התקשורת כל היום, ושם שואלים כל מיני שאלות על התורה, למה אישה לא יורשת בתורה, כל זה, הם לא נותנים תשובות, שם יש ברוך השם בחברת הזאת תשובות לדברים האלה, שאישה באה וקוראת את זה, אז יוצאים לה כל השטויות מהראש, כל המחשבות שהכניסו לה מקדנות, נגד התורה ואנטי וכל הדברים האלה, עכשיו היא רואה איזה חמדו עליי, תראה איך הכל מוסבר יפה בצורה נעימה, למה התורה קבעה ככה? הקדוש ברוך הוא שתבח שמו, אין חכם כמור, זה לא זה, ברא את העולם הזה, אז הוא והוא עצמו כתב את התורה, והוא חקק את החוקים האלה, אז הוא עשה את זה חס ושלום כי יש לו משהו נגד אנשים, זה שטויות של אנשים שאינם לא תורה ולא יראת שמיים, הם מחפשים כמה שיותר להפיל ולהרוס ולהשחית ולקלקל, בתורה או בשומרי התורה, אז הם ממציאים את כל השטויות האלה, אבל מי שבאמת מעניין אותו, באמת לדעת את הטעם של התורה, חייב עוד שב תלמד, תבין את הכל, יסבירו לך למה התורה קבעה ככה, כל מיני דינים שיש בתורה, בעניינים של איש ואישה בחופה וקידושין, בכתובה, מה האיש מתחייב לאישה, מה האישה מתחייבת לאיש, כל זה הכל רבותינו שקלו, התורה שקלה את הכל בצורה הכי הכי טובה ביותר, שיהיה גם לטובתו של הבעל, גם לטובתה של האישה, לחיזוק של הבית, שיתקיים כמה שיותר טוב. לא כמו שיש כאלה כל מיני רפורמים, עושים כתובה לאיש, כתובה לאישה. כל מיני שטויות כאלה יש להם, מחפשים להגיד שהם עושים שוויון זכויות. הכל דברים בטלים ומבוטלים. אין כמו התורה שלנו, דרך דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. אז זה חשוב, שאדם לוקח את הדברים האלה, ומזכה בהם את הרבים, ועושה בזה. כל הזכויות של אותם אנשים שהתחזקו מזה, והתחילו לשמור תערה, והתחילו לשמור שבת, התחילו לשמור כל מיני דברים של התורה, הכל נקף זכותו. זה צריך אדם לדעת ולשמוח בזה, ויגבל ליבו בדרכי השם. אדם לא צריך לצמצם את המעלות הטובות שיש לו. לא גאווה חסולו משם גאווה, לא. אם אני זכיתי ברוך השם לשמור שבת, ואני זוכר ללכת בצניעות בירת שמיים, כן, אני גאה בזה, כן, אני שמח, ויגבל ליבו בדרכי השם. זה לא גאווה חס ושלום, זה לא גאווה פסולה שאדם מתגאה, של כבוד. לא, הוא שמח שהוא שמח בקדוש ברוך הוא, יש עבד של המלך, שהוא שמח שהוא משרת את המלך, ומכין לו תה, ומפנק את המלך, ומכין לו לאכול, אז הוא מתבייש בזה, לא, אני לא עושה כלום, הפוך, כל מקום שהוא הולך, אתה עבד של המלך, אתה, רבותינו הוא עבד מלך, מלך, עבד של המלך, מכבדים אותו כמו המלך, הוא זכה להיות משרת את המלך, יהודי ששומר תורה ומצוות, בת שהולכת בדרכי השם, היא פשוט בת של הקדוש ברוך הוא, עבד של הקדוש ברוך הוא, אז מה זה, צריכה להתבייש בזה? הפוך, הם שמסכנים, רומסים ונגד התורה ונגד השם ונגד משיחו, וכל שני וחמישי קמים עם כל מיני רעיונות חדשים נגד התורה, ולא מתאים לי ככה, ולמה ככה, ולא ככה, הם מסכנים האנשים האלה. אבל אנשים שברוך השם שהולכים בדרך השם בתמימות ביראת שמיים, אשריהם ואשר חלקם. זה צריך לדעת ויגבל ליבו בדרכי השם. אז כמו שאמרנו, מדליקים בפתח הבית
אם אדם לא גר בקומה, כמו פה עכשיו למשל, אז ידליק את זה, גר בבניין של קומות, אז ידליק בפתח החלון, כדי שיראו את זה, שיראו את זה הרבים. אבל אם אדם גר למשל בקומה רביעית ומעלה, קומה רביעית זה כבר יותר מ-20 אמה, 20 אמה מהכביש זה 9.60 מטר. דרך בן אדם שהולך ברחוב, הדרך שלו, מה הוא קולט בעין שלו? עד 20 אמה. ככה בוטנו שערו. כשאדם הולך ישר ברחוב, לא עם עיניים למטה. כשהולך ישר, אז הוא רואה עד 20 אמה. הוא לא, אדם לא הולך ברחוב עם עיניים למעלה, כלפי השמיים. אז הוא רואה גם הרבה יותר גבוה. אבל כשהוא מסתכל ככה ישר, אדם נורמלי, אז הוא רואה מה שיש בתוך ה-20 אמה שלו. מקומה רביעית ודרך כלל במעלה, זה למעלה מ-9.60 מטר. אז לכן, אין כל כך עניין להשים בחלון מי שגר בקומה רביעית, כי אלה שברחוב לא יראו את זה. אלא אם כן, יש בניינים גם כן ממול, שגם הם בקומה רביעית, אז הם אמורים לראות את זה, אז כן. אבל אם אדם גר בקומה רביעית, או אדם שגר שהחלון שלו פונה אל הר, אין טעם להשים בחלון. אז ישים את זה בפתח של הבית, בתוך הבית, בפנים, בפתח של הבית מצד שמאל, כדי שירוויח את המעלה של צמח, ציצית, מזוזה, חנוכיה. זה עדיף לשים שם. או אינו אשר, גם אם נגיד אדם גר כמו פה, אבל יש אנשים שיותר מתאים להם שחנוכיה בתוך הבית. הוא מרגיש יותר את חנוכה, הוא מרגיש יותר ככה לשבת עם הילדים שלו ליד החנוכיה, ולספר להם בניסים של הקדוש ברוך הוא. אחד כזה שבאמת לא נוח לו שהחנוכיה בחוץ, בעיקר הדין, יכול להדיק את החנוכיה בפנים. אפילו שיש מעלה להדיק בחוץ. אבל כמה שכבר רבותינו בזמנו אמרו, שבשעת הסכנה, מניחה על שולחנו ודיו. בזמנם היה סכנה. הייתה אומה, חברים כאולה. חברים האלו, הם היו גויים, שונאי ישראל. וביום של החג שלהם, ביום העד שלהם, הם לא היו מרשים שאף אחד ידליק נרות. שום בית, שיהיה חושך. אז לכן, בשעת סכנה, אם ידליקו נרות היהודים בחוץ, יראו את זה הגויים, ועשו להם בעיות. לכן היו מדליקים נרות חנוכה בפנים. ומאז, כבר כותב, כך כותב בספר העיתור, כותב ספר העיתור, שמאז עד היום השאירו את התקנה. מי שרוצה להדליק בחוץ, ידליק. אבל מעיקר הדין אפשר להדליק בתוך הבית. לכן, ודאי שיש מעלה להדליק בחוץ, כדי שיהיה כמו שיותר פרסומי ניסה. אבל כמו שאמרתי, אדם שהוא לא מתאים לו כל כך הדלקה בחוץ, הוא רוצה להרגיש יותר את חנוכה עם הילדים שלו, מספר להם על חנה ושבעת בניה, על האנטיוכוס, כל האליפורני, כל הדברים האלה שהזכרנו, רוצה לספר את זה מול החנוכיה, ככה יותר נראה לו שזה החינוך של הילדים ישפיע יותר, אז רשאי מהדין להדליק את החנוכיה בתוך הבית, בתוך הבית בפנים. אם הוא רוצה עצה טובה, יכול להדליק שתי חנוכיות. יש היום בו חושב חנוכיות ב-10 שקל מוכרים אותם בזול, יכול להדליק חנוכיה, מה שהוא רוצה, את החנוכיה היפה יותר הוא רוצה לתוך הבית הגדולה והמשובחת, יש עניין להדליק בחנוכיה כמה שיותר מהודרת. כי הגמרא אומרת מסכת שבת על הפסוק, כי נר מצווה ותורה אור. כל הזהיר בנר של מצווה, מה זה נר של מצווה? נר שבת ונר חנוכה, זה נרות של מצווה. אז מי שזהיר בנר חנוכה ושבת זוכה לבנים תלמידי חכמים. זה הבטחה של רבותינו. מי שמהדר, אומר השם, מה זה זהיר? מהדר, להדליק בנר יפה. נר, זה לא מה שאנחנו קוראים היום נר. נר של רבותינו זה כוסית. הכוונה, הדבר שמחזיק את השמן. אז בחנוכה, זה חנוכיה עצמה. והכוסיות, לא קונה איזה חנוכיה ב-10 שקל. זה חנוכיה ב-10 שקל לשים לילדים. אבל קונה חנוכיה מהודרת, יש חנוכיות, 500 שקל, 1,000 שקל, חנוכיות, מי שיכול מכסף, תבוא לברכה, עד רבה, יקנה מכסף. לא קונה מכסף, יקנה דמוי כסף. משהו ככה גדול, יפה, מכובד, ככה עם כל מיני, אני יודע מה, כל מיני ביצועים ככה יפים. וכל הדברים האלה, זה מהדר במצוות. ולא ייקח כוסיות של פלסטיק, ייקח כוסיות של זכוכית, שהן הרבה יותר יפות, נצצות, גדולות, לא כאלה שנחבים אחרי חצי שעה, שעה. נכון שמהדין מספיק להדיק חצי שעה, אבל כמה שיותר אדם מהדר, זה לא חובה. גם מהדין תיקח גם נר שעבה של ההזכרות האלה, הקטנים האלה, תשים נר חנוכה אחת, תדליק, ואחת, יצאת לידי חובה. אבל ככה אדם מדליק נרות חנוכה. אדם רוצה להדר במצוות, רוצה להשאיר אותו בנים תמידי חכמים. אז גם נר שבת, לא ידליק באיזה נרות כאלה של שעבה, הקטנים של ההזכרות. זה עשה נר לשמה אחר כך, אבל זה נר שידליק לכבוד שבת, ידליק בפרמוטים יפים, מכסף, ידליק בשמן זית, נהדר בדברים האלה, ידליק בפתיל צף שזה דולק יפה. צמר גפן לא כל כך דולק יפה. נכון שיש עניין להדליק בצמר גפן, אבל היום הצמר גפן שלנו, הוא לא יודע מה קרה לו. הוא מתחיל להיות עמום אחרי כמה דקות, נהיה שחור, נהיה זה, לא, האור שלו לא יפה.
אבל יש לך עם פתיל צף האדום הזה, זה משובח, דולק, יפה, מהתחלה עד הסוף. אז זה חשוב שאדם מדליק בדברים האלה, כמה שיותר להדר במצוות, שנר שבת ונר חנוכה. אז זוכר לבנית, יהודי חכמים. יש איזה יהודי אחד, לפני איזה כמה שנים, בא אומר לי, יש לו שני בנים, אומר, למה הבנים שלו יצאו ככה? לא כל כך, אחד, בעניינים, שומר מצוות הכל וזה, אבל לא כל כך, הוא חינך אותו שילמד תורה, והוא לא יצא לו בן שלו בתורה. לשני, ממש, אחד למעלה ושבע למטה. תפילה מתפלל, פעם מתפלל, פעם לא מתפלל. אומר, למה ככה יצא לו? אומר, אני חינכת אותם בתלמוד תורה, למה ככה יצא לו? אומר, אני לא יודע למה יצא לך ככה, אני לא נביא ולא בן נביא. אבל אני יודע דבר אחד, רבותינו אמרו, הזהיר בנר, יהיו לו בנים תלמידי חכמים. במה אתה מדליק נרות שבת? במה יש לך מדליק נרות שבת? הוא אומר לי, בנרות האלו, העגולים הקטנים האלה, שאתה מדליק נרות שבת. אמרתי לו, זה נקרא זהיר בנר. רש"י כותב, זהיר בנר לעשותו יפה. ככה מדליקים נר שבת, בדברים כאלה פשוטים. תכבד את השבת כמו בן אדם, תקנה לאשתך הר עירון, שקנית, פרמוטים יפים מכסף, תקנה, תקנה, תתחיל לזוז. פרמוטים יפים גדולים, מכסף, שלם, לא, כמה זה עולה? 1,500 שקל. מה שווה להשקיע? אז ברוך השם, קטן עליך. אדם קונה פרמוטים כאלה יפים מכסף, עם כוסיות כאלה גדולות של שמן זית, איזה יופי, תענוג, נרות שבת כאלה יפים. אין להדליק בנרות של אזכרות, מה זה אזכרה עכשיו? זה איך אדם לכבד את המצוות, זהיר בנר, בנר חנוכה. קנה חנוכיה גדולה, יפה, שלם, 500 שקל, אז מה קרה? אז חנוכיה שווה 500 שקל, משהו גדול, יפה, יש גם יותר זול, כל אחד לפי עניינו, אבל לפי הכיס שלו. אבל הוא יעדר, יעדר, יחפש להדר, לא ייקח איזה חנוכיה עם נרות צבעוניים, שהילדים הקטנים מדליקים שלהם הולדת, נרות צבעוניים כאלה, וידליק בהם. זה מי שמדליק בנרות צבעוניים, כמעט ודאי לא יצא לחובה. למה? לפי ההלכה צריך שהנרות ידלקו לפחות חצי שעה. הנרות הצבעוניים כתוב עליהם שהם דולקים חצי שעה. מהניסיון שלנו, שהיינו ילדים קטנים, ומדליקים בנרות הצבעוניים האלה, היינו כל שנה, לא מקבלים חנוכיה מתלמוד תורה. זה בגן מקבלים חנוכיה. אחר כך שגדלנו, מי נותן לנו חנוכיה? אז היינו בונים חנוכיה, הולכים לנגריה, מחפשים איזה קרש אחד שמתאים בגודל בדיוק לחנוכיה. אחרי זה מחפשים פקקים ברחוב, מחפשים כל מיני פקקים של טמפו. זוכרים פעם היה פקקים של טמפו? זה קריסטל עם הזכוכית. אז פקקים כאלה של טמפו שמים, מדביקים אותם יפה, ועושים שמש, ככה גבוה יפה, וקונים נרות צבעוניים של החצי שעה הזה, מדליקים בהם נרות חנוכה. בלי ברכה כמובן. אבא מברך, מוציא אותנו לחובה, אנחנו לא אשכנזים. אשכנזים, כל בן מדליק נרות חנוכה. לא בנות, רק הבנים בלבד. למה בנות לא? כותב החתם סופר, כי כיוון שמצוות חנוכה, מעיקרה, נשים את זה בחוץ. זה לא מכובד שכל הבנות יצאו בחוץ וידליקו נרות חנוכה. כל כבודה בת מלך, פנימה. כך אמר דוד המלך בתהילים. בת, אין מה לעשות בחוץ. לשבת בחוץ על הספה ולפטפט שם עם אבא שלה. זה לא מתאים. רק אם אדם יש לו איזה צורך גדול או משהו כזה. וסתם בת לחפש בחוץ, יש חצר ברוך השם, תפטפט בחצר. בת צריכה להיות בתוך הבית. אישה בערכתי ביתה. לא לשבת ברחובות ולדבר בחוצות. זה לא כבוד של בת ישראל. בת ישראל כשרה צריכה להיזהר בדברים האלה. לכן, זה שאמרנו, החתם סופר אומר, בנות, אפילו אשכנזיות, לא מדליקות נרות חנוכה, כיוון שזה לא מכובד שבת יצא החוצה. רק הבנים מדליקים. אז לכן, זה אשכנזים. הם מברכים אפילו. אשכנזים, כל אחד מבני הבית. יש 10 בנים, יש עם האבא, 10 חנוכיות, 10 חנוכיות, כל אחד מדליק, מברך, משרשק את כל אחד, אחד אחרי השני, מברך את כל הברכות. בסדר? זה אשכנזים. ואנחנו ספרדים, קיבלנו הוראות מרן, מנהג הספרדים, כמו שכותב הרמב״ם. שכותב הרמב״ם, מנהג פשוט, בכל ערינו ספרד, לברך פעם אחת, איש אחד מדליק בבית, בעל הבית מדליק, כולם מציעים ידי חובה. אז ככה אנחנו עושים. לכן בעל הבית מדליק, והוא מוציא ידי חובה את כולם, אפילו אם אחד מבני הבית לא נמצא כרגע. הוא בישיבה, הלך ללמוד בישיבה. או נמצא באיזה קניות באיזה מקום, לא, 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 לא קרה כלום, הוא יצא דוחבה. אפילו בא, נגיד, בא להדליק נרות חנוכה, צריך להדליק בזמן. לפי ההלכה, אנחנו הספרדים מדליקים בצאת הכוכבים. אשכנזים מדליקים נרות חנוכה בשקיעה. שקיעה היום בערך זה 4:37 בערך. שבוע הבא 4:35. הספרדים, אנחנו מדליקים רבע שעה אחרי השקיעה. זה צאת הכוכבים. אז זה יצא בערך 4:55, 4:55, מדליקים. עכשיו בא האיש הזה להדליק נרות חנוכה. אבל איפה אמא? אמא לא נמצאת עכשיו. אז מה נעשה עכשיו? נחכה לאמא עד שתבוא? זה בעיה. למה? כי לפי ההלכה, יש אומרים
שאחרי חצי שעה מצאת הכוכבים 10-5, עד 5-20 אפשר להדליק. אחרי זה כבר עברה המצווה. כך דעת הרמב״ם, שאחרי 5-20, אחרי חצי שעה מצאת הכוכבים, הפסיד המצווה. נגבר, אתה רוצה תדליק, אבל אל תברך. זה דעת הרמב״ם. אמנם יש חולקים על הרמב״ם. ומרן פסק בשולחן ערוך, שלכתחילה צריך אדם משתדל להדליק בחצי שעה הראשונה. אבל אם לא יצא לו, אז יכול להדליק אחר כך כל הלילה עם ברכה. לכן, הכל לפי העניין. אם האישה מאוד רוצה להיות דווקא בהדלקת הנרות, אז לא לעשות בלגן, אז זה נורא, הבעל יוותר, היא באה נגיד בשש, אז יוותר, להדליק בשש. חתחילה, חכם מנת בראשו, לא לצאת לקניות בשעה 4, ולבוא בשש, תחכו לי עכשיו להדלקה. אז חכם מנת בראשו, יצא, יבוא יותר מוקדם, תלך יותר מוקדם, או חזרים מהעבודה. אז אפשר בימים של חנוכה לחזור יותר מוקדם מהעבודה, כדי להיות בבית בזמן, ב4:30, ולהדליק את החנוכיה בזמן, כפי ההלכה, זה הכי טוב. אבל אם כל מיני סיבות שהם שזה לא מסתדר ולא מתאפשר, אז עדיף לחכות לאישה כדי שכל בני הבית יהיו ביחד בשעת ההדלקה, זה חשוב. זה הפרסומי ניסה הזה, זה חשוב. אלא אם כן, לא אכפת להם, טוב, לא אכפת להם, שדליק. אבל אם באמת הם רוצים את זה, וזה חשוב מאוד, כדי שאבא מדליק עם כולם ביחד, ומספרים בסיפורי החנוכה, וזה מחדיר את האמונה בליבותיהם של הילדים, כל דבר רבותיי, כל מצוות שאנחנו עושים, צריך להשתדל כמה שיותר לעשות בזה טקס. לא לעשות את זה כלאחר יד, יאללה, הדלקנו לחנוכה, שלום, אני הולכת עכשיו, אני הולך פה, זה הולך שם. לא, כל דבר לעשות עניין. לעשות אחר כך מעגל, אבא עם הילדים, לשיר שירים של חנוכה, לספר להם, לאכול לביבות, לעשות מזה עניינים, לעשות מזה עניין, כל דבר לעשות עניין. זה חשוב מאוד שעושים עניין מכל דבר במצוות, גם אחר כך שגודלים, יש ילדים מפעים קצת הלכו בכל מיני, ראו בזדות זרים, בכל מיני מקומות, אבל זה לא ישכח מהם. איזה יופי היה בבית אבא. איך אבא שלנו היה מדליק את החנוכיה, ואיזה מעגל היינו עושים, איזה שירים אנחנו שרים. היינו בחור בישיבה, כל שנה אחרי שמדליקים בישיבה את החנוכיה, כמו כל בית הכנסת, מדליקים עוד חנוכה, מדליקים בישיבה. ואחר כך שרים. הוא כל פעם היה זוכר לעצמו, אומר שהיינו ילדים, איזה שיר היה לו, איזה שיר מסוים, שהם היו שרים בבית, כל שנה היה חוזר על השיר הזה. הוא לא יכול לוותר על השיר הזה שתחקק לו בראש מקטנותו, שהם היו שרים בבית אבא שלו. זה חשוב הדברים האלה. כל מצוות שאדם עושה, לעשות מזה עניין, לעשות מזה טקס, לעשות מזה כמה שיותר. אדם הולך, כתוב בהלכה, הולך לקנות 4 נמנים, לולה, בחג הסוכות. לא יקנה ככה, כי לאחר יד, נגיד לילדים שלו, טוב, אני אקנה לכם, אני אביא לכם. לא, למה? תיקח את הבנים שלך איתך, תראה להם איך אתה בוחר את הלולה, איך אתה בוחר את האתרוג. כל דבר ודבר לעשות מזה עניין. אתה בונה סוכה, תשתף את כל בני הבית. אתה בוא, אתה תשים פה, אתה תעשה פה, אני אעשה את זה, אתה תעשה את זה. לשתף במצוות את הילדים, כמה זה חשוב שאחר כך זה, בעזרת השם, עוזר להם גם לאבא. אז כמו שאמרנו, שתדל בנר חנוכה, כמה שיותר להדר בו, במצווה עצמה, בנר חנוכה, בכוסית, בשמן, כמה שיותר להדר, זה חשוב לשים לב לזה. אדם שהדליק נר חנוכה, וקבע לו, בא איזה רוח, פתאום חיפתה את הנר, לפי ההלכה הוא לא חייב לחזור ולהדליק את זה. זה לא דומה לנר שבת. נר שבת, אישה שהדליקה נרות שבת, מתי מדליקים נרות שבת? בדרך כלל, תוך חצי שעה לשקיעה, לא צריך יותר מזה. אם השקיעה, נגיד היום, ב-4:40, אז נגיד ב-4:15, 25 דקות לפני השקיעה, מספיק. אישה שמדליקה יותר מדי מוקדם, היא מתחילה להסתבך. אם נגיד היא מדליקה ב-4, אז היא חייבת לקבל שבת בהדלקה. היא חייבת לקבל שבת בהדלקה, וזה צריך לשים לב לזה. אם אישה לא יודעת דבר כזה, אז היא חושבת שהיא לא קיבלה שבת עדיין, ואחר כך מדליקה, מחבה, עושה דברים, זה אסור. לכן אם אישה מדליקה בתוך חצי שעה לשקיעה, 4:40 שקיעה, מדליקה ב-4:12, 4:15, זה תוך 25 דקות השקיעה, אז היא לא קבלת שבת בהדלקה. אנו ספרדים, קיבלנו רעות מרן. אשכנזיות שמדליקות נרות שבת, הן מקבלות שבת. אנחנו הספרדים לא מקבלים שבת בהדלקה. לכן צריך לשים לב לזה. נכון שזה חשוב מאוד שלפני ההדלקה לעבור על כל הבית ולראות שאיפה ששמו סלט בחשמלים, איפה שצריך, איפה שדלוק, איפה שמחופה, שמו נייר חתוך בשירותים, שהרבה בתים לפעמים לא שמים לב לדברים האלה. לא חושבים שצריך. זה אסור לחתוך נייר טואלט בשבת. היום יש לך טישו, שם חבילה טישו. פעם היינו ילדים, היינו צריכים לחתוך, לגזור ניירות. היום ברוך השם יש טישו בשפע כל כך, שמים חבילה טישו בשירותים וזהו. האדם יקפיד על זה, הוא מונע מהילדים שלו כמה איסורים. כל החיתוך של נייר בשבת זה איסור. לכן צריך לשים לב לדברים האלה. כל זה בודקים לפני הדלקת נרות, ואז מדליקים את הנרות, זה חשוב. עכשיו אישה הדליקה נרות שבת ב-4:15. פתאום מישהו פתח את הדלת בטעות, נכנס רוח, חיפתה את הנרות. מה הדין?
צריכה לחזור ולהדיק שוב, בלי ברכה כמובן, אבל תחזור ותדיק שוב את הנרות. אבל בנר חנוכה, שנכבה הנר מחמת הרוח, לא צריך להדיק אותו שוב. לא חייב להדיק אותו שוב. למה? כי נר שבת זה שלום בית. אז מה אכפת לי שהדלקת בארבע ורבע? עכשיו זה נכבה, איך יהיה שלום בית? שלום בית, המטרה בזמנם לא היה חשמל. אז מדליקים נרות כדי שנוכל ליהנות מהנרות בשבת. לא יפה, אדם אוכל בחושך, שותה בחושך, נתקע באיזה כיסא, מתחיל להתעצבן, להתרגז. אבל בשביל זה רבותינו ציוו להדליק נרות שבת. אז המטרה של נר שבת בשביל שלום בית. אז כשקבע הנר, איפה הכי יש שלום בית? אנחנו צריכים לחזור ולהדליק את הנר. רק כמובן צריך להסתכל בשעון, שלא יהיה מדי סמוך לשקיעה. אם זה תוך 4-5 דקות השקיעה, כבר כדאי לוותר על זה. כי לא תמיד השעון שלנו מכוון, לא תמיד הלוח מכוון בדיוק את השעה המתאימה בדיוק, כל מקום לפי המקום שלו. לכן 4-5 דקות לפני השקיעה, ודאי שאדם יפרוש ולא יעשה דבר כזה. אבל אם אישה הדליקה מוקדם, כמו שאמרתי, אז לכן יכולה לחזור, צריכה לחזור ולהדליק. אבל בנר חנוכה זה לא ככה. למה? נר חנוכה זה נקרא בלשון הגמרא, הדלקה עושה מצווה. הפירוש, כשאדם ידליק, קיים את המצווה. אפילו בא אחר כך נרוח וחיבתה את זה, זה נקרא בגמרא, כבתה אין זקוק לה. אם כבתה נר חנוכה, לא זקוק לחזור ולהדליק. אבל מי אותו? אדרבה, אם אדם רוצה לחזור ולהדליק, ודאי שזה עדיף. אפילו מקומות שיש, שהם פונים לרחוב הראשי, והוא שם שמן, שעתיים, שלוש, שעה שמונה נכבה חנוכיה. כדאי, כדאי להוסיף שמן, כדאי להוסיף שמן. או מראש ישים כוסיות גדולות, כמו שזה רחוב ראשי, ויש אנשים עוברים ושמים עד שעה 10-11 בלילה, אם זה בירושלים בכלל, עד שעה עוד 12 בלילה עוד יש אנשים ברחובות, זה לא כמו דימונה, ב-10 כבר כמעט אין אנשים ברחובות. אז אם אדם גר במקום כזה שיש אנשים עוברים ושמים עד שעות מאוחרות, כדאי מאוד שישים הרבה שמן. אפילו נגמר, יוסיף עוד שמן. למה? מרוויח פרסומי ניסה. אולי היהודי הזה יראה בזכות זה יתחלחל בו משהו, ייכנס בו משהו של הערת תשובה, משהו איזה עירור של תשובה בזכותך הוא יתחזק, יהיה לו פרסומי ניס. אחרי זה חשוב הדברים האלה שאדם מהדר ומוסיף שמן כפי העניין ולפי הצורך איפה שהוא גר, ככה ישתדל לעשות. בסדר הדלקת של הנרות, כשאדם עומד, המדליק עומד מול החנוכיה, אז בלילה הראשון מדליק בצד ימין, צד ימין של החנוכיה, מדליק את הנר הראשון. אחר כך, בלילה השני, מוסיף עוד כוסית. אז מדליק משמאל לימין. משמאל לימין. בלילה השלישי, גם כן, משמאל לימין. למה משמאל לימין? כל פניות שאדם פונה, צריך שיפנו לצד ימין. גם כשפותחים את ההיכל לספר תורה, יש אנשים, לא שמים לב, היד שלהם הם ימנים. אז עכשיו פותחים את ההיכל ככה. זה טעות. צריך לפתוח את ההיכל משמאל לימין. כל פניות שאדם פונה, יהיו לצד ימין. גם הדלקת נרות חנוכה, צריך שיהיה לצד ימין. במה שאמרנו שיש עניין לאכול סופגניות בחנוכה, צריך להשתדל, אם רוצים נגיד למשל להביא את החנוכיה, את הסופגניה, להביא את זה בתוך הסעודה. נגיד עכשיו אוכלים, אכלו סעודה, ומביאים בסוף הסעודה לכינוח סופגניה. לכתחילה עדיף לא להביא סופגניות בתוך הסעודה. למה הסופגניה, יש, זה בצק, בצק שמבשלים אותו או מתגנים אותו. יש מחלוקת בראשונים, מה מבחים על הסופגניה? האם מבחים על זה מזונות או המוציא? לדעת רבנו תם מבחים על הסופגניה המוציא לחם מן הארץ. או כמו שמכינים פריקסה, כן? אז זה גם כן המוציא לחם מן הארץ. למה? כי זה בצק. אם זה דליל, כמו בלינצ'ס, שזה עיסה דלילה, אז זה ודאי מזונות. אבל אם זה בצק ממש, שאפשר לאפות, או אופים את זה, או מבשלים את זה. אתה רוצה עכשיו לבשל את זה. לפי רבנו תם, ממחים על זה המוציא לחם מן הארץ. זה דעת רבנו תם. רבנו שמשון חולק על רבנו תם. סובר שלא, כמה שמבשלים את זה, זה בכתו מזונות. יש בזה מחלוקת בהלכה. להלכה למעשה, אנחנו פסקים כמו רבנו שמשון. ככה מרן השולחן ערוך פסק, כמו רבנו שמשון, שמבחים על הסופגניה, על כל הדברים האלה, הבצק מבושל, מבחים עליו מזונות, וכמובן על המחיה. אבל כמה שיש בזה ספק, מה מבחים על זה? עדיף, עדיף לא להביא את זה בתוך הסעודה. נגיד בליל שבת, עושים אחרי הסעודה להביא סופגניה. עדיף להביא את זה אחרי ברכת המזון. כמה שיש לנו ספק, מבחים על זה המוציא. ואני כבר ביחתי המוציא מתחילת הסעודה, אז אני פתרתי את הסופגניה. אם נאמר שהסופגניה זה המוציא, כמו רבנו תם, איך אני אבח עכשיו על הסופגניה המזונות? הרי הסופגניה הזאת היא מבחים עליה המוציא. ואם ביחתי המוציא על החלה בשבת, פתרתי את הסופגניה.
אז אם כן לפי זה אני לא יכול לברך על סופגניה. לכן להלכה עדיף לא לאכול את הסופגניה בתוך הסעודה. אם אדם מאוד חשקה נפשו ומסכן, קשה לו להתאפק עד אחרי ברכת המזון, אז אם הוא רוצה לאכול דווקא בתוך הסעודה, אין בעיה שיוכל, אבל שלא יברך על זה מזונות. כמו שזה ספק, ספק ברכות להקל. גם אותה מחלוקת יש לגבי הפרשת חלה. מכמה שיעור של חג, של קמח צריך להפריש חלה? אדם שמפריש עושה לחם או עוגות, אם לוקח קמח שיעור של קילו 560 גרם. זה, מאיפה למדנו את זה? הרמב״ם כותב לנו את השיעורים האלה. בזמן הרמב״ם, לפני 800 שנה, לא היה גרמים. היה דרהם, מטבע דרהם. הדרהם הזה, משקלו 3 גרם. לפי מה שבדקו, בשנים האחרונות, ראו במוזיאונים במצרים, הדרהם הזה משקלו 3 גרם. אז אם זה 3 גרם, ויש לך שיעור של חלה, כותב הרמב״ם, זה 520 דרהם, כפול 3. כמה זה? 1560. אז כאילו 560 גרם של קמח. ואחר כך צריך מים דברים אחרים, זה לא מעניין אותנו, עיקר הקמח. אז כאילו 560 גרם, מי שמכין בזה עיסה, לאפות את זה, או לחם, או עוגות, זה לא משנה, או עוגיות, כל דבר של אפייה, אז צריך להפריש חלה. אבל אם מכין פחות, עושה כאילו קילו קמח, לא צריך להפריש חלה. לא עם ברכה ולא בלי ברכה. רק כאילו 560 גרם, חיים עם ברכה. פחות מזה לא צריך להפריש חלה בכלל. זה אנחנו קיבלנו הוראות מרן, ככה מרן פסק. קילו 560 גרם, זה השיעור של חלה. לוקחים את העיסה, מבחים, שקיל שם סבא זה להפריש חלה תרומה, לוקחים חתיכה קטנה, ושורפים את זה על הגז, שלא רוצה לשרוף על הגז, יעטוף את זה באיזה נייר, עדיף לי, ויזרוק את זה בפח. אבל עדיף לשרוף את זה על הגז, זה יותר, יותר חשוב. עכשיו, כל זה מדובר כשהוא אופה, אבל אם הוא מכין סופגניות, ומכין קילו 560, 2 קילו של קמח, לא צריך להפריש חלה מסופגניות. לפי רבינו שמשון שאמרנו, מקודם, שמכין על זה מזונות, לא צריך להפריש חלה. למה? הוא טוען צריך להפריש חלה רק מדבר שהוא אפוי. אבל דבר שהוא מבושל, לא מפרשים חלה. אבל לפי רבנו טעם, לא, גם זה, אין הבדל בין אפוי ומבושל. כיוון שהעיסה היא עבה, עיסה עבה, לא עיסה דלילה של בלינצ'ס, אז צריך להפריש חלה. להלכה אנחנו קיבלנו הוראות מרן. מרן פוסק שלא צריך להפריש חלה, מסופגניות, מספינג'ים, כל הדברים האלה שהם עיסה, אפילו שעיסה עבה. אבל שזה מבושל או מתוגן, לא צריך להפריש חלה. צריך לדעת ההלכה, כי יש כאלה לא יודעים. הולכים ועושים הפרשת חלה מבצק של סופגניות, וזה טעות. מי שרוצה להפריש חלה בלי ברכה, שיפריש בלי ברכה, מה יש בזה? אבל לחשוש לרבנותם. אבל לברך, חס ושלום, לא יברך. אלא רק שאופה, לחיים עוגות, אז יברך. אבל מעיסה של סופגניות, לא יברך בכלל.